מסביב יום השער. אך ראשינו לא ישך לפקודה, תמיד אנחנו תמיד, ואנחנו בדרך כלל שרים את השיר הזה בעמידה, אבל עכשיו אנחנו רוצים להזמין אתכם למופע שלנו, אך פגישה שכזו, בפסטיבל מספרי סיפורים בגבעתיים, ב-19 בספטמבר, ובמופע הזה אנחנו נארח את שייקה גביש, אחד ממפקדי הפלמ"ח על הארצים, ואת הזמרת רבקה לקרמר, בוגרת להקת הצ'יז בטרון. וביחד נשיר ונספר לכם את הסיפורים הגדולים והשירים הנפלאים של הפלמ"ח לציון 80 שנה לארגון הזה. אנחנו זה רמי הראל, נועם גילאור, ומיקה עיניו, הזמרת שתשיר איתנו, תהיה חוויה באמת יוצאת דופן. שנה טובה לכם.